אחרי תקופה ארוכה של טרור פלסטיני ופעילות נמרצת של כוחות הביטחון שלנו נגד הטרור, הסתרר שקט. איננו יודעים עדיין האם חל שינוי אמיתי במצב. אנחנו מקווים שכן. אנחנו עוקבים אחרי המתרחש. דבר אחד ברור, אם מתחדש הטרור, ישראל, לפי החלטת הממשלה שהתקבלה, תעשה את כל הנדרש כדי למנוע פגיעה בשדרות, ביישובי הנגב המערבי וביישובי חבל עזה. We're following very closely developments on the ground. There are some positive signs. Some of the organizations in the Gaza Strip seem to be ready for a ceasefire. There are signs that to that effect. Unfortunately, at the same time, we hear that some of the leadership of these organizations in Damascus are against a ceasefire. They don't want Abu Mazen to succeed. So we'll follow this very, very closely. הצעד הבא הוא כמובן פתיחה בהידברות עם הפלסטינאים. אבו מאזן אמר שלאחר שהוא ירכיב את ממשלתו הוא יהיה מוכן להתחיל בהידברות, ואני מקווה מאוד שההידברות הזאת אכן תקרה. חשוב מאוד שהרגיעה הביטחונית תימשך, אבל לא רק הרגיעה הביטחונית אלא גם הטיפול בתשתיות הטרור ובארגוני הטרור. يا راشد يلا I think most of the Palestinian people, especially those you are see here, coming to support this decision and to coming to support the Palestinian soldiers who are coming here in order to protect the Palestinian interest, in order to protect the Palestinian people. That's the mission of these forces here, and we are here to say thank you for all of you. عليه أن يوقف أولا كل أشكال العدوان وعليه أن يستجيب لشروط شعبنا الفلسطيني وقواه السياسية وفي مقدمة إطلاق سراح المعتقلين الفلسطينيين. خلاص خلاص.